את אומרת עכשיו, את נותנת ל-20 מגה ב-30 שקלים לחודש. כן. תעשי לי הנחה. סליחה? תעשי לי הנחה. שנייה, בבקשה, תכף אני אבדוק מה אני יכולה לעשות. אוקיי. תודה. אני מודה לך על ההמתנה, אני בדקתי לך את העניין מול מנהל שלי. את התשובה שקיבלתי מכיוון שאתה לקוח ותיק שלנו, אז אני יכולה לעשות לך עוד הנחה שאתה מוסיף רק 5 שקלים, אם זה ל-15 מגה או ל-20 מגה, איך שאתה רוצה. אני יכול לקבל גם 15 גם 20? כן. אז לא יהיה לי בעיה בצינור של ה-15 של בזק. לא, זה לא, אין הפרש גדול בין 15 ל-20. וגם אם במידה והיה תקלות, אתה תוכל להחליף את זה מתי שאתה רוצה, אין יותר התחייבות.